יש אין ספור בתי הפקה שם בחוץ שעושים יופי של סרטונים. אקשן. אבל למצוא את זה שיתאים לעמותה שלך... את חותמת? וואלה, לא קל. הטלוויזיה החברתית עושה למעלה מעשור סרטונים לעמותות וארגונים חברתיים. יש היום ניסיון מושחז של גוף עיתונאי ותיק, ידע וציוד מקצועי, ובעיקר, אנחנו פשוט מבינים את השפה שלכם. יאללה, דברו איתנו.